שלום חברים וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנן, והיום אנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו איך לפתוח ערוץ מוצלח ביוטיוב. אז פתיח ומתחילים. תודה רבה שחזרתם. אז למעשה בפרק הקודם ביררנו עם עצמנו מה המטרה שלנו ולאן אנחנו רוצים להגיע עם הערוץ שלנו, וגם בחרנו את הנושא של הערוץ, ואנחנו מוכנים לצאת לדרך. יש לי איזה הבהרה קטנה בגלל שראיתי בתגובות שלכם. מי שלא הבין נכון, מה שאני התכוונתי ל-$100 ל-100,000 צפיות בחודש, לא בסך הכללי. יוטיוב משלמים כל חודש. אז אם יש לכם 100,000 צפיות בממוצע, אז אתם תקבלו בממוצע $100. יש ערוצים שיקבלו יותר, יש ערוצים שיקבלו פחות, זה תלוי ברייטינג שלכם ביוטיוב. איך שיוטיוב, המנוע של יוטיוב, קורא אתכם ומבין אתכם ורואה את הערוץ שלכם, ואנחנו נסביר את זה בהמשך שוב בהרחבה. אז בואו ניגש ישר ולעניין. בפרק הזה אנחנו לומדים איך לפתוח את הערוץ בפועל ואיך לעצב את תמונת הנושא וגם את תמונת הלוגו. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, למעשה לכל אחד מכם, אם אתם יכולים להגיב ביוטיוב, אז יש לכם ערוץ. ככה עשו יוטיוב, שכל מי שרוצה להגיב, אז יש לו ערוץ, הוא חייב לפתוח ערוץ ולתת לזה שם. אז מה שאתם צריכים לעשות בשביל לפתוח ערוץ חדש, אז אתם נכנסים כאן לאייקון הזה של המשתמש שלכם, ולוחצים על האייקון של ההגדרות. וכאן למטה אתם צריכים ללחוץ על הצג את כל הערוצים שלי או צור ערוץ חדש. זה יציג לכם את כל הערוצים, אנחנו נבחר צור ערוץ חדש. אנחנו ניתן לו שם, נקרא לזה ניסיון, אוקיי? כי זה רק לצורך ההדגמה, צור, בתוך מספר שניות יהיה לנו ערוץ. מצוין, זה הכל, יש לנו ערוץ. עכשיו, אחרי שהגענו למסך הזה, אנחנו נלחץ כאן על אוסף עיצוב, וכאן אתם תראו את הגודל שיוטיוב ממליצה לנו על תמונת הנושא, זה 1400 פיקסלים גובה על 2560 רוחב. אז אני לא אתן לכם לשבור את הראש, יש לי קובץ מוכן שאני אשתף אותו איתכם, וזה הקובץ כמו שאתם רואים כאן. אז בואו נסביר קצת על הקובץ הזה. מה שקורה כאן, כל החלק הזה למעשה אנחנו לא רואים אותו. אתן לכם הדגמה, בואו ניכנס רגע לערוץ שלי ואתם תוכלו לראות. אז אתם רואים מה שנשאר לנו כאן זה החלק הזה והחלק הזה. בכל מה שיש באמצע. אז אתם שואלים, אז למה צריך את כל המרחב הזה, כל הגודל הזה? אז ליוטיוב יש גם שירות דרך הטלוויזיה, שאתם יכולים לצפות בסרטונים דרך הטלוויזיה, יש להם חיבור מיוחד לטלוויזיה, ושמה, כשאתם תראו את הערוץ, אז זה מתפרס על יותר, אז אתם גם תוכלו לראות את הפיקסלים האלו בהתאמה. עכשיו, מה זה הקטע הזה? הקטע הזה הוא למעשה, כשאתם תיכנסו ליוטיוב בנייד, אז רק הקובייה הזאת היא תוצג לכם. אתם תראו רק את הקובייה הזאת. תיכנסו במחשב שלכם, אז אתם תראו גם את הצדדים. אבל כשאתם תיכנסו ליוטיוב בנייד, אז זה מה שאתם תראו. לכן פה זה עיקר העיצוב שאנחנו צריכים לשים את הדגש. אז כמו שאמרתי, אני אתן לכם את הקובץ הזה, ואתם תעשו את זה בעצמכם, תשנו, תשימו את הלוגו שלכם איך שאתם רוצים. אז בואו אני אייצא את הקובץ הזה, אקספורט, אנחנו נשמור אותו ב-JPEG, בגודל המקורי שלו, 100%, 100%, וסיימנו. עכשיו, אנחנו נחזור בחזרה לערוץ הקודם, וכאן אנחנו נבחר את התמונה שלנו, נבחר תמונה, אתם, זה כבר מותאם, נותן לנו איזשהו פריוויו, כמו שאמרתי לכם מקודם, בנייד אתם תראו את זה ככה, ובטלוויזיה אתם תראו את זה ככה, ובמחשב השולחני תראו את זה ככה, ואנחנו נעשה בחר. מצוין. זה יתאים את עצמו בהמשך, אל תדאגו, זה לא יישאר ככה.
אנחנו גם כן נבחר את הלוגו שלנו, ארוך, וכאן הלוגו הוא למעשה, יוטיוב פותחת לנו גוגל פלוס, זה אוטומטי, איך שאנחנו פותחים את הערוץ, זה פותח לנו גוגל פלוס, אנחנו ניקח את הלוגו של פוטושופ פור יו. חשוב לבחור לוגו, שאתם מעצבים את הלוגו, לעשות אותו מרובע, בשביל שהוא יתאים גם בנייד, גם בכל מקום. אני עשיתי כמה פעמים עיגול, וזה לא נראה טוב במחשב רגיל. אז בואו נעשה בוצה, ככה אנחנו נראה את זה בנייד, אבל בערוץ שלנו אנחנו נראה את זה אחרת. אז בואו נעשה רענן, זה לוקח לזה כמה זמן עד שזה מתעדכן, ואתם סיימתם. ראיתם? זה כבר התאים את עצמו. ברגע שאתם העליתם את התמונת לוגו, זה כבר התאים את עצמו לגדלים הנכונים והרצויים, וזהו. זה מה שצריך לעשות. כרגע אתם עיצבתם את הערוץ שלכם. ואחר כך אנחנו נלמד איך למלא את הדף שלכם בצורה יפה, כמו שאני עשיתי. זה לא בא ככה build in, זה לא מובנה מראש. צריך להוסיף ולשדרג, וזה רק אחרי שיהיה לכם סרטונים. אחרי שיהיו לכם סרטונים, אתם פשוט תוכלו להוסיף כל מקטע כאן. אוסף קטע, תבחרו, אתם יכולים לעשות העלאות, באוויר עכשיו, שידורים חיים, פלייליסטים, מה שאתם רוצים, ואתם יכולים גם לעצב את זה בצורה אופקית, רוחבית, איך שבא לכם. אבל זה בשלב היותר מתקדם, אחרי שאתם מקליטים ומעלים סרטונים באופן שוטף, אז האתר שלכם, זה כמו אתר, מיני אתר, הערוץ שלכם, מתחיל להתמלא ותוכלו לעצב אותו בצורה יפה, על מנת שהמשתמשים החדשים שמגיעים אליכם יתרשמו מהנפח של הערוץ. בואו נחזור טיפה על מה שצריך לעשות. אתם כמובן מקבלים את הקובץ הזה בלינק שאני אצרף בתיאור הסרטון. יש שם את הלינק להורדה של הקובץ הזה. ואתם תשחקו עם זה איך שבא לכם. תשנו, תרזיזו. העיקר שאת מה שאתם רוצים להראות, תשימו במרכז כאן. זה הנקודה המרכזית. אוקיי, חברים, כמו תמיד, לא לשכוח להירשם לערוץ שלנו כאן, להירשם כמנוי, והכי חשוב, באמת, זה הפעמון הזה, ואני אסביר לכם למה אני חופר לכם כל הזמן על הפעמון. לפני בערך כשנה, קצת פחות, גוגל שינתה את כל ההגדרות של ההרשמות. וכשאתם נרשמים סתם כהירשם כמנוי, בלי ללחוץ על הפעמון, אז אני יכול להעלות סרטונים באופן שוטף, ואתם לא תדעו מזה אף פעם, זה ייכנס לכם במייל שלכם, לתוך הסקשן הזה של הרשתות החברתיות. זה לא קופץ לכם, זה לא נכנס למדור הראשי של המייל. אבל כשאתם לוחצים כאן על הפעמון הזה, אתם מקבלים התראות גם בנייד וגם במייל הראשי. אז זה חשוב, גם כן ללחוץ כאן על הפעמון, שלח לי את כל ההודעות ושמור. אז תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בפעם הבאה, בפרק השלישי, שזה פרק ממש מלהיב. שם אנחנו נכסה את כל הנושא של ציוד הקלטה, תוכנות עריכה, זה יהיה מרתק. אז עד הפעם הבאה, ביי.